אז דוקטור רונית טאוב, מנהלת מקיפה באשדוד, אני אומר שזה באמת יום מאוד מאוד קשה לך, לצוות, לתלמידים. אם את יכולה באמת לספר לנו קצת על מקס אדלשטיין, תלמיד כיתה ז', שלמרבה צערנו מצא אתמול את מותו, איך אתם מתמודדים פה? מה את יכולה לספר את זה על הקופה הזאת? אני רוצה להתחיל להשתתף בצער המשפחה. אנחנו איתם מאתמול שנודע לנו הבשורה הקשה. אנחנו נמשיך ללוות איתם לאורך כל הדרך, בכל מה שהם יצטרכו. מקס הוא תלמיד שלנו של כיתה ז', הוא סך הכל פחות מחצי שנה פה בבית הספר. תלמיד, קודם כל הוא היה יפה תואר, חייכן, אהוב על החברים שלו. הוא השתלב בתוך קבוצה של נאמני מחשב, ש... עזרו ותמכו במורים בשיעורים מתוקשבים עם מחשבים ניידים. הוא מאוד מאוד אהב את המחשבים ונתן שם את נשמתו שכל שיעור יהיה בצורה הכי יפה ומוצלחת. בנוסף הוא אהב מאוד לנגן, גם על חליל וגם על פסנתר. הוא מאוד מוכשר וצפינו לו עתיד מאוד מזהיר. אני מתחילת אותה למצלמה. תאמרי לי, איך מתמודדים עם השאלות של ה... החברים, החברות, בכיתה, בשכבה, במרחב בית הספר, אני בטוח שיש הרבה שאלות ותהיות. האם גם עזרתם באנשי מקצוע? אם היוודע אירוע אתמול בערב, פתחנו את בית הספר, הגיעו לפה צוותים מקצועיים, הנהלת בית הספר, הגיע מהשפ"ח, הפסיכולוג של בית הספר, המפקחת בית הספר, מהשירות הפסיכולוגי, ישבנו להיוועצות כבר אתמול בערב. היה מעגל שיח של תלמידים שהרגישו קושי והגיעו לבית הספר ביחד עם מנחת הורים ונתנו להם מקום לברור רגשות. היום כל בית הספר שינה את צורתו, ביטלנו מתכונות, ביטלנו כל אירועים אחרים שהיו להיות היום והקדשנו את כל היום לברור רגשות, להקשיב לילדים ובעיקר לתת להם נקודות לחוסן, כי זה התפקיד שלנו. כל מה שקשור לשמועות, איננו רשאים לדבר עליהם. אנחנו אנשי חינוך ואנשי מקצוע, ואנחנו פה בשביל להקשיב להם ולהראות להם דרך. בכל זאת אני רק אשאל, ילדים ודאי שואלים את השאלה הכי טריוויאלית, בשתי שאלות, מה קרה ולמה? איך עונים על שאלות? הכוונו את הצוות שאנחנו לא רשאים לענות, וזה מה שהם אמרו. אנחנו לא מתעסקים בספקולציות, זאת תפקידה של המשטרה. אנחנו עסוקים בלמנוע את המקרה הבא, כשיש לילד קושי, לתת לו למי הוא יכול וצריך לפנות, אם זה ברשתות, שהדברים שם אינם פשוטים, ולהעביר אלינו ולבוא אלינו, כי אנחנו המבוגר האחראי ובעל המקצוע, להכווין אותם כשיש להם איזשהו קושי. ולסיום, אם יש לך איזשהו מסר, לתלמידים, אולי בעיקר להורים, מכל מה שאתם חווים פה, ביום האחרונה, אנחנו לגבי ההורים, ופה זה הנקודה הכי חשובה, א', אם הם שומעים משהו, הקשר בין צוות בית הספר להורים הוא קריטי לפעמים, וברגע שעולה משהו ברשתות או בבית או מרגישים איזשהו שינוי, אנחנו מאוד מבקשים מהם להעביר אלינו את המידע, אנחנו נעזור להם בהתמודדות ונעזור להם למנוע את המקרה.